הפודקאסט של משה פבריקנט. יש שתי שונאים לכאורה שאני אדבר עליהם, כן. מאיה לי לוי. עכשיו אחת מהן. נו, סתכל. עכשיו, ביי. לא, לא, אני רוצה לה להשנתעמק על זה. אני רציתי לעשות ביניכם פודקאסט, אוקיי? בזמנו. נכון. עכשיו אתה מחייך, כי זה, זה באמת סיטואציה מצחיקה. <laughs> מאיה לי נתנה חלק מההגדרות לדעתי לשיחה שהם היו די מעניינות, סער, כזה, אוקיי, לא, אל תקלל אותי במישור האישי, וזה. חלק, אמרתי לעצמי, זה מוגזם. <laughs> מה, אתה יודע, הייתי נחמד אליה, באתי ואמרתי שהכל בסדר וזה. איך אתה מסתכל על מה היה לי, ואיך אתה מסתכל על כל ז'אנר הבנות שהולכות אחריה, כי בסופו של דבר, אתה יודע, זה שבטים, שבטים דיגיטליים כאלה mm. שנוצרים. ומה היה לי חלק כזאת שיוצרת שבט כזה? איך אתה מסתכל עליה? היא פשוט בונה לעצמה מציאות שהיא לא באמת רוצה. כי בוא עכשיו נגיד, פורץ נכנס למה לי לבית, למי תתקשר? מי היא תרצה שתבוא? לגבר שלה, אני מניח. לא, לגבר שלה, למשטרה, היא תרצה שגבר יבוא עם אקד Okay. והיא פשוט מנסה להפוך את זה, כי היא חושבת שבאמת עולם רגשי, ועולם שהוא גברים חלשים, ונשים שמנות, ונשים שלא דואגות לעצמם, זה עולם שהוא בריא. למה? כי היא נמצאת במצב כזה. היא מנסה להפוך את התירוצים שלה לסיבות, זאת הבעיה. Okay. היא רוצה לגרום למציאות שלה להיראות טובה. כי בנות לא יודעות לקחת אחריות, זה מה שאני מנסה להגיד פה. בחורה לא יודעת לקחת אחריות, כי העולם סולח לה. אתה רואה איך אנשים מוחאים לה כפיים, כמה קהל יש לה. אותו דבר כמו עמידן אוחיון. הרבה מחאו לו כ אחי, זו מציאות שהיא בולשיט. ייקח לדוגמה את אוקראינה, שפתאום היה מלחמה. אתה חושב שלא היה פמיניסטיות באוקראינה? בטח שהיו פמיניסטיות. למה הם לא נשארו להילחם? למה כל הבחורות ברחו, שאמרו לגברים רק להישאר? האמת שאני לא יודע אם זה באמת קרה, אבל נגיד, אני זוהר ממך. זה באמת קרה. את הגברים השאירו, ואת הנשים ואת הילדים הבריחו. לא שמעתי אישה שהתלוננה על זה. שפמיניסטית מכניסים אותה למועדון בחינם, או דואגים לה או עליה, לא שמעתי אותה מתלוננת, וזה בדיוק מה שמאיילים מנסה לעשות, בגלל שנוח לה שהיא שמנה, שהיא ממש ממש גדולה, והיא רוצה שיקבלו אותה בכל מקרה, כי היא לא מוכנה לעבוד קשה, היא לא רוצה לעשות שינוי, כמו שהיא באמת רוצה אותו. היא באמת רוצה אותו, אבל היא לא באמת באמת רוצה אותו. כי היא מנסה לגרום לעולם לקבל אותה כמו שהיא. כמו שאני אגיד לך, אני חושב, קח לדוגמה ערבים, זה קצת קיצוני, אבל ערבים נגיד אלה שדוקרים אותנו והורגים אותנו, הם בטוחים שלהרוג יהודים זה קדוש, והם בנו לעצמם מציאות כזאת. אז ילד שבא כי בנו לו מציאות מאוד מאוד טובה, ואתה מהצד, איך אתה רואה את זה? מזווית רעה. אבל הוא בעיניים שלו, הוא צודק. למרות שהוא לא צודק. וזה המצב של מה היה לי. כי היא חושבת שהיא צודקת במציאות שהיא ממש לא נכונה. אתה אומר שהיא חייה באשליה כל זה. חד שיח. משמעית, חייה באשליה ברמה שהיא לא מבינה אפילו. וגם כל התנאים שהיא הביאה לי, היא פשוט אמרה לי, אל תגיד דברים שהם לא ככה, אל תגיד את הדעות שלך, כאילו, מה, מה, אני אמור לבוא ולענות כן ולא? לענות כן ולא? למה את אומרת מלכתחילה, אני לא למה את אומרת את זה? אני גם יכול לבוא ולהגיד את זה, ואני מקבל הרבה יותר כסף ממנה על דברים כאלה. למה שאתה אוהב את את זה? אני לא הבאתי לה תנאים. את אמרת שכל מה שאני אומר זה טעות. בואי תוכיחי את זה. למה הבאת כל כך הרבה תנאים אם מה שאני אומר באמת לא נכון? אם באמת את בטוחה במה שאת אומרת? היא פחדת. פחדת לבוא מולי לדיבייט. וזאת הבעיה שלי. שהיא משקרת לעצמה, היא משקרת לאנשים סביבה, וזה דופק אותנו גם את הגברים. כי היא בא באה ואומרת לבחורות, תלבשו חש הגבר שבאמת אוהב את הבחורה שלו, ובאמת אכפת לו ממנה, הוא לא ירצה לאבד אותה בגלל דבר כזה. הוא יוריד מעצמו, בסוף הוא ייפגע. ורוב הגברים נפגעים. אתה לא מבין מה הולך לי בהודעות בדיאמס, אחי. אתה לא מבין מה גברים עוברים. תדבר איתי. אחי, זה אבסורדי כמה גברים נפגעים. כמה קשה להם, והם מפחדים להגיד את זה לבת זוג שלהם, כי אין להם אופציות קודם כל, וגם כי הם באמת אוהבים את הבת זוג. והיא מקשיבה לרשת, למדיה. זה, זה באמת ככה כאילו? זה באמת ככה, שזה יהיה מוצדק, כי ברגע שגבר אוהב, הוא יעשה הכל בשביל הבת זוג שלו. הכל הוא יעשה בשבילה. אז למה שהיא תבוא ותעשה משהו שגורם לו להרגיש לו לא בנוח? אם ידידים מפריעים לו. אם יש לה מתלבשת חשוף וגברים אחרים מנסים להזרים אותך ולזיין אותך, מפריע לו, ובצדק, למה שתעשי את זה? כי מה אלי אמרה לך? מה אלי הרבה יותר חשובה לך מהבן זוג שלך ומה מפריע לו? מה <חד> אלי <חד> אמרה דברים כאלה? אני לא <חד יודע. חד משמעית, כן, התעצבנה על זה שאמרתי שבנות שלו פשוט ח כל בחורה שאוהבת בבן זוג שלה, במאה אחוז, לא תעשה שום דבר שיפריע לו. אכפת לו מאוד מהבן זוג שלה. הרבה יותר מאיתנו. בחורות זזות, ברגע שהיא מאוהבת בך, הכל משתנה בה. היא תתאים את עצמה אליך. אתה לא תעשה את זה בשביל בחורה. תשים לב, אם אתה נמצא עם בת זוג, פתאום היא תתחיל לשמוע את השירים שלך. משה, מה אתה עושה? במה אתה עובד? מה זה, היא תתחיל להיכנס לעולמות שלך. בחורה מאוד זזתית, ברגע שהיא אוהבת אותך. גבר לא. אני לא יודע, אני לא מסכים עם זה. נגיד סתם, אני בא עכשיו, נמצא איתך בשיחה, אחי, אני כן מתעניין במה אתה עושה. נגיד, הייתי איתך ברכב, אחי, התעניינתי בך הרבה מאוד. יכול להיות שבנות עושות את זה יותר. אני לא, לא יודע, אבל עד כמה יותר. אתה מבין מה אני אומר? Mm -hmm. זה לא עכשיו חד-צדדי. לא, אבל בנות עושות את זה יותר, זה פשוט מוכח. חברס, <חי> במידה ונהנתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט. במידה ואתם רוצים לראות את הפודקאסט במלואו, הפודקא�